יצא שנקרא פנקסי הראייה ג' פנקסי הראייה חלק שלישי. יש שם כל מיני דברים מכל מיני תקופות, בשביל התקופות הראשונות של הרב קוק מהרבנות הראשונה שלו, ויש פה גם דרושים על דרך דומים קצת לעניה, אבל קצת בהרחבה פה מה שכתוב כאן. אז בעמוד קופנום דלת בפנקסי הראייה, בעניין לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע. יש סוגיה במסכת ברכות, שלעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, אם ניצחו מוטב ואם לאו יעסוק בתורה. אם ניצחו מוטב ואם לאו יקרא קריאת שמה. אם ניצחו מוטב ואם לאו יזכור יום המיטה. זה הסדר שם. כלומר, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר רע, אם זה לא הולך, אז לימוד תורה, לא הולך, קריאת שמע. ירגיז, הכוונה, ישסה. זאת אומרת, ישלח למלחמה, יכוון שהיצר הטוב ינצח את היצר הרע. שנאמר, ריגזי דלתך איתו. עכשיו, יש לנו מה לדבר, נתתי על זה כמה פירושים פה, ויש פירוש מעניין של הרב קוק שמשווה את השלבים האלה לרפואה. ענייני רפואת הגוף, אז יש גם בהקבלה לזה, לרפואת הנפש. במקום אחר אמרנו, עניין העולם הזה דומה לפרוסדור בפני העולם הבא, שהוא לקרב אל שכל האדם עניין הנהגה ישרה ושלמה, המונהגת על פי אמונת אמת וחוכמת לב ישר, בעניין שביד האדם נשאר שלא יבוש בה לעולם הבא. כלומר, יש איזה בעיה, הרי הרמב״ם כותב, הרמב״ם כותב שאת טובת העולם הבא אי אפשר להשיג. האדם לא מבין מה זה עולם הבא, האדם מבין מה זה עולם הזה, כי בעולם הזה הוא בגוף. עולם הבא בלי גוף, אז מה האדם יכול להבין על הנהגה שהיא בלי גוף? עכשיו, למרות זאת, הרמב״ם אומר, יש איזו נקודה קטנה בבנייני העולם הזה שנותנת איזשהו מקום להבנה מה זה עולם הבא, זה הכבוד. הרי הכבוד, אדם מוכן בשביל הכבוד לאבד כסף, בריאות, את החיים לפעמים, בשביל הכבוד. שבת הרמב״ם לא כותב את זה. אדם מוכן בשביל הכבוד לאבד הרבה דברים מצד הטבע. אז זה מורה לאדם שיש בו משהו שיש לו שיקולים מעל הטבע. איזה עולם הבא של הרמב״ם? קראת המתים או עולם הבא? אצל הרמב״ם זה אותו הדבר. לא קראת המתים. קראת עולם הנשמות. אז אם כן הרמב״ם אומר, אתה רוצה להבין מה זה, תחשוב קצת על הכבוד, ואז תראה שיש לזה דמיון. למרות שרדיפת הכבוד זה גם שטויות. כן, תודה רבה. אז אם כך, הרב קט מרחיב את דברי הרמב״ם. זאת אומרת, הוא רוצה להראות שיש עוד כמה דברים בעולם הזה שמורים לנו על העולם הבא. וזה המשמעות של העולם הזה, הוא פרוסדור בפני העולם הבא. זאת אומרת שהוא פרוסדור, שבפרוסדור יש קצת יחס אל הטרקלין. הבא נראה. שהרי על כל פנים תפיסה גדולה יש לנו גם בעולם הזה, והוא מפני שאין העולם הזה ועולם הבא רחוקים לגמרי זה מזה. שהרי על כל פנים תפיסה גדולה יש לנו גם בעולם הזה להשכיל בהוד הרוחניות ובנועם החוכמה והצדק ותפארת היושר ויקרת האמונה ותום הדרך. כן, גם בעולם הזה אנשים מבינים שהחוכמה והמוסר, הדברים האלה הם יקרים, וזה בוודאי לא צורכי העולם הזה. כן? יש אנשים שמקדישים את ימיהם ללימוד או למעשים טובים, שזה הרבה מעבר למידה של הטבע. אבל גם אתאיסטים. אז אם כן, גם אתאיסטים יש להם לפי זה שייכות לעולם הבא. כלומר, מצד הטבע, האדם לא היה צריך כל כך להקדיש את עצמו לדברים שהם מופשטים ביסודם. ואחר כך הוא עושה את זה. אפילו האתאיסטים. סימן שיש להם שייכות לעולם הבא. אלא שכל אלו הדברים יתעלו ביקרתם ונועמם ביתר שאת ויסגבו מאוד. מכל מקום, הרי יש לשער בשכל מדין קל וחומר. עכשיו הרב קוק עושה קל וחומר. ומה העולם הזה השפל ובזוי בערך כבוד העולם הבא, שאפלת הגופים מתגברת, והחושים חלושים והתאוות מדיחות למדחפות, וטרדות וסיפוקי החומר מונעות כל רגש כבוד ונועם אמיתי.
עם כל זה, יש יתרון גדול לדברים המכובדים באמת, כחוכמה ואמונה, יראת השם וענוות צדק, עם כל ענייני הגוף שהם קרובים וחזקים במורגש, על אחת כמה וכמה לעולם הבא, ששם נהור השם, ואוצר החיים פתוח לרווחה, וכל נוגס מתאווה שפלה לא יישמע. כמה יושג שמה מנועם וכבוד כל אלו הדברים ששורת החוכמה מורה אותם, אותנו לדווקה בהם למען כבוד שם השם יתברך המצווינו, ללכת באורח חיים לטוב לנו. וכל זה יביא אותנו לבחור בחיים טובים, בחיים טובים, בטוב האמיתי. רק שנבין שאין עולם הבא דבר מופלג לגמרי משום תפיסת שכלנו כלל, שהחושב כן, מי שיחשוב שאין לו שום קשר לעולם הבא, לא ייתן את לבבו עניין עולם הבא ואהבתו. ולא יכיר כבוד השם יתברך לעולם, כי ישתקע באהבות החומריות. והנה, הפרוסדור. עכשיו נדבר על פרוסדור וטרקלין. אם שהוא פחות בערכו, מתרקלין הרבה מאוד. מכל מקום, לא נוכל לומר שהתנהגות האדם בפרוסדור של מלך תהיה הפוכה הרבה ממה שהיא בטרקלין. הרי בפרוסדור האדם מתלבש, אני יודע מה, הוא מתכונן לפגישה עם המלך. אף על פי שאין שווה הוד מלכות המתגלה בפרוסדור להעריכו נגד הכרת כבוד המלך שבטרקלין. מכל מקום, גם בפרוסדור יכונן לב ליישר כל הנהגותיו ודיבוריו וירורי מחשבותיו שלא יהיו טרודים ומבועלים, ונפשו מרגשת דרך השערה קרובה אמיתת הדרת המלכות שבטרקלין. כלומר, כבר בפרוסדור של המלך אתה מרגיש את הטרקלין של המלך. מה שאין כן החושבים את העולם הזה כערך בורסקי נגד טרקלין של מלך. מי שחושב שעולם הזה לעומת הטרקלין של המלך זה כמו בורסקי. מה זה בורסקי? בורסקי זה מקום שבו מעבדים את האורות. זה מקום, אחד המקומות המסריחים בעולם. מכל מי שעוסק בעיבוד אורות יודע שזה מהריחות הקשים ביותר. ולכן הגמרא אומרת, אי אפשר לעולם בלי בורסקי. כן, אבל אוי לא למי שמלאכתו בורסקי. יש באסטריקס, אתה חי ליד, זה ביטל קצת מתנרים? כן, בלודובר. טוב, אז הוא אומר, מה שאין כן, החושבים, צריך לקרוא. איזה דף. מה שאין כן החושבים את העולם הזה כערך בורסקי נגד טרקלין של מלך, הם לא... בכל זאת, יש פה שיעור, הלו. החושבים את העולם הזה כערך בורסקי נגד טרקלין של מלך, הם לא ישימו לב אל כבודם האמיתי. והנה, לקרב ההשקפה האנושית אל השלמות האמיתית, יסד השם יתברך באדם, כוחות גופו הקלה ומקרב מותאמים עם כוחות נפשו הקיימת. עד שבכל פרט יבוא זה וילמד על זה ויבין מאהבתו ונטייתו לגופו שבאמת אם היא כמידת החוכמה והיושר היא גם כן טובה וחשוקה ומביאתו לחיים טובים וכבוד לשם טוב אמיתי אלא שחסרונו מגופו שהוא קלה ועבד. אך למה יחלה? למה הגוף קלה? כדי ליתן מקום להתפשטות גבול הממשלה הנפשית הטובה ממנו ומסברת בצחצחות סובה אמיתי ונצחי. אם כן, באותם הפרטים שיקיר השיווי והערך שבין העניינים הפרטיים שבגוף עניין הנפש, כל מה שיוסיף לחקור על זה יוסיפו לו אומץ ויראת השם תאורה, מרבות הציורים האמיתיים וכו'. זאת אומרת, מה שהרב אומר כאן, שחייבים מהגוף ללמוד מוסר. עכשיו, כאן הוא מסביר. הנה, רפואת הגוף בכלל. עכשיו נדבר על זה שיש שלושה סוגי רפואה. שלוש גישות אצל הרופאים. לשלושה מפלגות תתחלק. עצם הטבע, הגברת הטבע והשחטת הטבע. כלומר, יש שלושה סוגי רופאים. יש רופא שבא מצד עצם הטבע, יש מי שבא להגביר את הטבע ומי להשחית את הטבע. ביאורם של דברים. יום היום נראה לי זה. לא, לא, הוא מסביר בצורה דווקא חיובית. הרופאים הפנימיים, הומאופטיש. זה ריקה, הרופאים הפנימיים, הומאופטיש. זה מה שהוא כותב כאן, לקח לי זמן לפענח, אבל זה מה שכתב. הומאופט? אנדר, ואחד? אני לא יודע, הוא כותב כאן, הומאופטיש. יחווייס. יגזרו אומר, כי כל עיקרה של הרפואה נוסדה רק לאסיר המיניות שנזדמנו אל טבע הבריאות במקרה הפגעים,
ותכונת הטבע בעצמה, כשתמצא דרכה פריאה, תדרוף נפשו עוז להביא את החולה אל הבריאות. כלומר, לפי השיטה הזאת, צריך כמה שפחות להתערב. הגוף בעצמו יש לו כוחות לרפא את עצמו. ושניים להם הם הרופאים המשקים רפואות חדות ומעוררות לחזק כוחות הטבע. נותנים תרופות. זה כבר הסבר, זה שיטה שנייה. הם אומרים כי אי אפשר שתקום תכונת הטבע אחרי נופלה רק על ידי סילוק המונעים לבדם, רק צריכה תחבולה ועזר על ידי מעשה אדם בחוכמת לב. על כן הם מרבים בסמים ורפואות לאמץ ולחזק הכוחות הטבעיים. אז התגברו על מיניות המחלה וישוב להתענו. אמנם עוד בהם כת שלישית מתנקלים על תכונת הטבע להשחיתה לפעמים. הם המנתחים, המנתח, הוא לא רק מונתן תרופות, הוא גם חותך. שלא די מה שלא יתנו אומץ אל הטבע, רק ישחיתו את הכלי שבו יעשה הטבע מעשו. בנוקרם לפעמים עין, או יכרתו רגל ויד. והנה, אם כי נפרדו כל אלי איש ממשנהו, מכל מקום כוונת כולם לטובה. כן, שלושת סוגי הרופאים האלה הם רוצים את הטוב וצדקו יחדיו. ויש להם מקום, לכולם, רק בחילוף הנושאים. הכיצד? זה תלוי בסוגי החולה בעצם. החולה שטבעו אמיץ וכוחו איתן. אם בדבר מקרי נזדמן לו חוליו אף מעט, הוא ודאי אין כדאי לו לערב מעשה בשר ודם עם לחץ שמיים. אל תיקח תרופות. כמה שפחות. וראוי רק להסיר המסגרות המעכבות את הטבע מפעולתו, והטבע החזק יעשה מעשיו באופן השלמות האמיתי, מה שלא יערכירו כלל אם יחלקל מעשיו על פי עזר מלאכותי מתחבולות אנוש. כלומר, עד רבה, אם תיקח תרופה זה רק יפר את האיזון. אמנם, לפעמים גם כן, גבר החולי, עד שעצם הטבע הכללי של הבריאות הוחלש, אז אין לו תקווה, כי יחליף כוח על ידי פנות דרך לטבע, כי בעצלתיים יתנהג, ולא יוכל לעלות על סולם הבריאות, כי רפו עונם, לכן זה הדרך אשר בעדו יבחר הרופא הגברת הטבע על ידי הסמים המעוררים כוח החום. הרב אומר פה שיש מצב שהתורה אפילו תזיק. אני עוד לא יודע. או מרוצת אדם, פה נדבר על בריאה לרפואה, מה אתה אומר? או מרוצת אדם או הרגשת הרגש החיים כאילו מחלקת. מה? לא, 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 לא לקחת למשנים עד הסוף בין כל הפינות. אמנם, לפעמים גם תורה יכולה להזיק. לא זכה, נעשית לו סמה מוות, לא. אבל לא מתי שהוא לומד אותה כדי להתגבר על יצר הרע. אני לא דיברתי על זה, אני עוד לא יודע. אתה עושה הקבלה, אני עוד לא יודע. אתה חריף השכל, אני רק יודע לקרוא את המשל. אומנם, לפעמים יהיה כל כך יהיה האיש מושחת, עד שלא די שלא יוכל טבעו בעצמו עלות אל גרם מעלת הבריאות, אבל עוד קנה תכונת טבע רעה בקרבו, המחלה הוא מדאיב ומשחית מנפש עד בשר, כחולאים הרעים הנודעים הנופלים ברוב רק בחלק זעומי השם המעקשים דרכיהם ואינם ברעתם. כלומר, יש אדם שגרם לעצמו נזק קבוע, לתקן את זה לא ייתכן כי אם על ידי השחתת הטבע. דהיינו תכונת הטבע הרעה קנויה לו, קניין טבעי בהרגלו והשחתתו, ולכרות האיבר המכיל בקרבו זה הכוח. ואם עוד יחלש ואולי עוד ייפול באיזה מחלה בצד אחר שיהיה רק מסוג חלישות הטבע, אז יעשו את התגובות המגבירות הטבע. כלומר, אחרי הניתוח יכול להיות שתיגרם לו מחלה בגלל הניתוח. אבל את זה נרפא על ידי תרופות. ואם אחר כך יתאמץ טבעו, רק מצד היותו עלול לפגעים יחול עליו מקרים בחוץ, ועד הטבע לא ייגע לבעליה ולהשחית, יועילו אז ברפואות הטבעיות. אז יביאו לו מאופת. הנוטות מקום בתכונות הטבע ללכת בדרכה ישרה וסוגה. טוב. מעניין, כי הוא אומר שהומאופת למעשה זה מים. זה מה שהוא חושב. משהו כזה. הוא פוסק, הוא פוסק כמו מחלוקת מדענים שהומאופת זה מים. אני לא יודע. כי הוא אומר שאתה לא נותן כלום. לא, הוא לא אומר שזה, הוא לא אומר שזה לא מועיל. לא, לא אומר שזה לא מועיל. טוב. עכשיו הוא אומר, זה אותו דבר, ככל החיזיון הזה ממש נמצא על פי חולי הנפש גם כן. ושלושת אלה הרפואות כולם נחוצות לה, רק התחלפו כפי המקבלים. מעניין, שמת לב שזה מתכוון להקביל. טוב, הנה. תכונת טבע בריאות הנפש היא ראשית דבר, קביעות האמונה, יראת השם הטבעית. תמימות דרך במידות בינוניות, שלא ללכת אחרי שרירות הלב בכל פינות שהוא פונה. והנה, אם במקרה יחול עליו איזה קלקול מצד רעש, תאוות לב או כעס וכיוצא בזה, עליו לבוא לעזרת תכונת הטבע, רק על ידי פנות למקום והסרת מכשול מדרך השם. והנה, המכשול העיקרי לא יבוא כי מחסרון הידיעה בפרט. כלומר, למה אדם יש לו חסרונות? למה המידות הרעות מתגברות? בגלל כאילו לא למד מספיק טוב.
אבל ברגע שאדם לומד תורה, אז הנועם של הלימוד הזה, זה גורם לו כזאת דיוק לקדוש ברוך הוא, שממילא קיימת אצלו, שזה מסיר מעליו כל המידות הרעות. יש דבר כזה. לפעמים, המכשול העיקרי לא יבוא כי מחסרון הידיעה, ולפעמים מתעלם מהלב הציור, אך הוא קשור ודבוק בהנהגותיו על פי תורת השם, ולא ישכח חס ושלום, רק יתעלם. ותכף, בהתחילו לעסוק בתורה, יסור המכשול. וענן היעלם, כליל יחלוף, משמש צדקה ומאור תורה. וממילא תשוב תכונת הטבע, שהיא מידת היושר. ככה, בהכרת האמת ששם השם יתברך בנפש האדם, כמו שכתוב, עשה האלוהים את האדם ישר. להתחזק, לעלות אל דרך הרשם במקום קודשו וכו'. אבל אם כל כך הורגל ברע, עד שעצם הטבע נשחט חס ושלום, דיינו שעברו עליו עידנים שלא פנה אל התורה, ויראת השם, וכל פניותיו לא היו קיים אל עצבי כספו ורהבי סחורותיו, כן, הוא כל הזמן מתעסק בכסף, כסף, כן? אז ודאי נחלשה עצם הנפש. וזוהר האמונה נתרחק מעומק הלב, ועליו להרבות ציורים פרטיים על כל דרכי האמונה והירק. הוא צריך לפעול על הדמיון. ושורש זה הוא קריאת שמע, שהרי באמירת השם אחד, החיוב להמליכו למעלה ולמטה ובארבע רוחות, שהוא ציור מוחשי קצת, ולא די בהשקפת השכל הפנימי והמושכל דבר, מפני שלחזק הטבע צריך ציור בפועל על ענייני האמת. אז תקבל תכונת טבע הנפש את, את האמת המצוירת, ויוסיף לה אמת באמת המושכלת ויחזור להתענות. ומזה אמין כל ענייני המוסר, הבנויים על יסודות הציור האמיתי, שהוא לחזק הטבע הנחלש. אבל על כל פנים, הלימוד הזה מחזק כוחות החיים ומרחיב את הלב ומפתחו לכמה דברים טובים. מה שאין כן האיש, אשר לפת אורחות דרכו הרבה שנים לרעות. כן, זה לא רק שהוא לא עוסק בתורה, הוא הרבה שנים עושה שטויות, רעות. והורגל חס ושלום בכל תועבת השם אשר שנה בתומעות, מידות מגונות ורעות ובכל שרירות לב. הגברת תכונת הטבע תהיה לא לעזר לו. כי כאשר יבוא אל ליבו איזה ציור מרהיב לב ומסמכו, יהפוך לו לרועץ, לפרק עול, לפרוק עול ולהתחזק יותר בשרירות לב. ועל אחת כמה וכמה שלא יעילו לו דברי תורה בדברי הלכה, לומר זה הדרך לחובו, כי רחוק מכליותיו ונפשו טמאה כל כך עד שלא יכיל איסורו באלו העניינים, ואיך הם שייכים לו, ואי אפשר לא להכניס בלבבו ציור לאיזה תכלית יפנה בקישורו בהם, והגבלתם חובה עליו. עם איש כזה, בראשית רבה החובה להשתמש בהשחטת הטבע. והמה כל אורחות המוסר הנובעים מהזכרת יום המיטה וכל הנלווה להם, שכולם, כל הסיבות המסובבות על הכוח היודע והמרגיש הרוצה והצלחתו מצד נתותו אל ענייני החומר ויקרחו אחריהם, והנה בוודאי אלו העניינים שמסיירים עליהם מפילים חרדה ואימה. זה הכרת וזה? זה הפחד מהמוות. אבל דרך חיים הוא כמכיר מצבו הרע על ידי אימות מוות שיפלו עליו וכו'. ואז אחרי זה כבר יחזרו מיום המיטה ללימוד תורה, ומלימוד תורה לקריאת שמע, ומקריאת שמע ללימוד תורה, ואז הוא יוכל להגיז יצר טוב על יצר הרע ולנצח אותו. אני לא אקרא לכם עד הסוף, הבנתם את האומה. כשבאת שם לכרות את האיבר, מה הקבלה שלו? הייתי חושב שזה הכרת. כן, אז זה לא משהו מתקרב. הוא להפחיל אותו, יום המיטה. אומר שלגיד קריאת שמע זה ברוך הזה לעולם, אמן ואמן, אריך הנקווה, אלא שיש הרבה עשה גדול. תודה רבה.